ושלא נשאף להנות מהם, ושלא יעלה כלל לבנו להשיג את מה ששייך להם. כלומר, כשאתה בא בקשר עם בני אדם, צריך לראות כמו שלמדנו איך לעזור להם. ושנעזור להם בכל משהו לטובתם בעולם הבא ובעולם הזה. יש שני כוחות באדם. כוח אחד זה כוח נתינה, וכוח שני זה כוח לקיחה. שני כוחות בנפש של האדם. אצל רוב בני אדם, כמעט כל בני אדם, הכוח הלקיחה הוא כוח מפותח. הכוח הנתינה, או שהוא לא קיים בכלל, או שהוא מאוד חלש. והסיבה היא זאת, כי כוח הלקיחה, האדם נולד איתו. והתינוק, מרגע שהוא יצא מבטן אמו, הוא צעק את הצעקה הראשונה שלו, הוא צועק, תתנו לי, תתנו לי. תנו לי אוכל, תנו לי מים, תנו לי חיתול, תנו לי זה, תנו לי רופא, תנו לי. וככה שנים. שנים שאדם בנוי רק על תקן של תן ותן ותן. אין לו מציאות של לתת. אין לו מציאות. הוא חדל אונים. הווה אומר שזה לא רק טבע, זה גם הרגל. אותו הרגל שהאדם נולד בו וחי איתו ופעל בו שנים, מושרש בו. הכוח של הנתינה הוא ההפך מהטבע. החייתי, שלא תהיה טעות. כי החיה רק לוקחת. אין חיה שנותנת, היא לוקחת. וככה גם האדם. הנתינה היא כוח אלוקי. ולכן האדם שיש לו נשמה אלוקית, אז לכן האדם גם נותן. אבל זה כוח מולד. זה כוח שבא מהנפש, לא מהגוף. אז הכוח הזה, מי שמפתח אותו, יש לו. כי הוא נולד אצל כל בן אדם עם הדעת ביחד. הדעת היא קשורה לכוחות הרוחניים של האדם, הדעת. אז האדם הולך ומפתח את הכוח הזה של הנתינה. אבל הוא בהחלט יכול לא לפתח, ואז הכוח ילך ויתנוון וימות. ולאדם כזה קוראים בלועזית אגואיסט. הוא רק אגו, לאני. או בעברית אנוכי. פירושו, הוא דואג רק לאני שלו. הוא חלק מעולם החי. ההשראה האלוקית לא פועלת בו. לעומת זאת, אנשים צדיקים במשך החיים הולכים ומפתחים את הכוח האלוקי. והכוח האלוקי הוא כוח של נתינה. כי כל המציאות של הבריאה כולה, ואתה מחיה את כולם, הוא מתנה, הוא נתינה של הקדוש ברוך הוא, לא רק בזמן בריאת העולם, שברא אותו יש ועין, אלא בכל רגע ורגע. ואתה מחיה את כולם, בכל רגע ורגע. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. זה בכל רגע ורגע. כלומר, הכוח הזה של הנתינה של האדם, הוא כוח רוחני אלוקי. כי אלוקים הוא הנותן אבסולוטי. ומכאן אותה מצווה שהתורה ציוותה אותנו, והלכת בדרכיו, ופרשו חז"ל, מהו רחום, פתחנו, הכל כמו הוא. מכאן שהעבודה הראשונה של האב הראשון של אברהם הייתה חסד, תתן חסד לאברהם. וזה למה? מתוך הדבקות האלוקית. לא מתוך הומניזם או כל מיני רעיונות, אלא מתוך יסוד והבנת האדם כחלק אלוקה ממעל, אז ההתדמות לו וההליכה בדרכיו וההתחברות אליו היא דרך הנתינה. וזה מה שהתורה ציוותה אותנו בתוך המצוות. לתת לכל אדם באשר הוא ואפילו לחיה.
מכאן מצוות צער בעלי חיים דאורייתא, שנחלקו הדעות בגמרא אם זה דרבנן או דאורייתא, אבל בכל אופן, מדרבנן זה ודאי. וזה אומר שאדם צריך לתת בלי סוף. בלי סוף, זה מה שכתוב כאן. אותו פירוש שאנחנו עכשיו דנים בו, ודנו כל מיני מעלות אלוקיות שיש בו, בקטע הזה אנחנו דנים במעלות אנושיות שיש בו. שהוא בא בקשר עם אנשים, שלא נשאף ליהנות מהם, ושלא יעלה כלל על ליבנו להשיג את מה ששייך להם, ושנעזור להם בכל משהו לטובתם בעולם הזה ובעולם. גם בקשר של בני אדם, הכוחות האלה נותנים את הביטוי. כמעט כל בני אדם, בקשרים אישיים, אנושיים, עסקיים, וכיוצא בדבר, הם שואפים לקחת מהשני. וגם החברות היא למעשה חברות שיש בה אינטרסים. וגם אהבה יש כזאת, זה מתן בפרקי אבות. יש אהבה תלויה בדבר, ויש אהבה שאינה תלויה בדבר. מה עשה טסט? אהבה התלויה בדבר, בטל דבר, בטל אהבה. אהבה שאינה תלויה בדבר, בטל דבר, לא בטל אהבה. אם כן, אפילו באותו תחום גבוה של אהבה, יש אהבה שהיא מזויפת, שהכוונה שלה היא לא לתת, אלא לקבל. כמו שבייר בריחות הרב דסלר בקונטרס החסד. כאן אותו פירוש שאנחנו עוסקים בו, שלא נשאף ליהנות מהם. הקשר שלו עם אנשים לא בנוי על איך אני מנצל אותו, איך אני מקבל אותו, איך הוא יכול לעזור לבי ובנימין. ממש לא. ממש לא. כמו שאימא נותנת לבן שלה, בלי חשבונות של מתי הוא כבר ייתן לי, ושאני אהיה סקנה, הוא יהיה צעיר והוא יפרנס אותי ויעזור לי. אף אימא לא חושבת ככה. אם היא חושבת, אלו אימא. היא נותנת כי זה בלב שלה. אם כן, אצל אותם אנשים פורשים, אין לו אף פעם חשבון בקשרים עם אנשים ליהנות מהם. אני אספר לכם סיפור. אני הכרתי באדם אחד, כולם מכירו אותו. קראו לו דוד לייפ. ככה. היה אחד חסיד ויז'ניץ, שבכל הלוויה הוא הלך עם כזאת קופסה גדולה של מלפונים, חמוצים, קופסה, פח כזה. כל הלוויה, והוא היה צועק, צועק, דוקי תצל ממובס, ואסף נדבות. כל פעם הוא הלך גם כאלה פחים מלאים. כל הלוויה. כולם מכירו אותו. דמות מאוד מאוד מפורסמת. אחרי הרבה שנים, ברר לי שהוא למעשה היה בעל תשובה. הוא נהיה חסיד ויז'ניץ, והוא קיבל על עצמו לחתן את כל האברכים של ויז'ניץ. כל אלה שבחורים התארסו, הוא עשה בשבילם, והוא גלגל לא מאות אלפים, מיליונים. מיליונים, הכספים האלה שהוא עשה בכל עבר, כל היום. ככה לך, כולם שמעו את הצעקות, וכולם ידעו שהוא אדם ישר. הוא, ככה סיפרו לי אנשים שהכירו את הדבר, גר עם אשתו באיזה חדר קטנטן, חדר אחד קטנטן, ממש חי על לחם ומים. וכולו התמסר למצווה הזו של צדקה. כולו, ממש. כל הלוויה וכולם שמו לו הרבה בקופסה, ידעו שהוא איש נאמן. פעם, בא מישהו לרבי מויז'ניץ, זכרונו לברכה, ואמר לו שיש בן אדם בבעיה עצומה. יש לו עול כספי של חובות נוראים, כי זה חולה בבית, זה חולה, וקיצור, לא חובות מפוקפקים, לא, שנה אחרי שנה, והצטבר לו חוב ענק, והבן אדם קורס והבית מתמוטט. טרגדיה נוראה. בא לרבי. אז הרבי קרא לדוד לייב,
אמר לו, אני צריך סכום כזה וכזה. סכום גדול מאוד, באותה רגע. יש לך, אצלך כזה סכום? אמר לו, כן, יש לי. אז הוא אמר, תראה, באו לספר לי על בן אדם פלוני, ואני שלחתי לבדוק את הדברים, ואמרו לי שכל הסיפור אמיתי אמיתי, שבן אדם שהוא במצוקה נוראה, ואני צריך את הסכום הזה לתת לו. זה הושיע אותו. אז אמר לו דוד לייב, אבל האיש הזה הוא לא מהנשייני, מהנש. אצל חסידים יש מושג אנש. אנש זה ראשי תיבות אנשי שלומנו. אנשי שלומנו פירושו חברי החסידות הזאת. אז הוא אמר לו, הוא לא מאנשי שלומייני. אנש, הוא לא משלנו, לא רוצה. אז הרבה התחיל לבכות. אמר לו, תגיד לי, זה אתה? אצלך יש הבדל בין אנשי שלמייני ולא אנשי שלמייני? אוי ובוי אם הגענו למצב שגם אצלך זה ככה. מה ההבדל? זה יהודי וזה יהודי. הוא שמע את זה, רץ מהר, הביא את הכסף ותן לרבה ככה. זה הצדיקים האמיתיים. אין להם כיתתיות וחברתיות ושלמייני ולא שלמייני. זה לא שזה מצוי, שלא תהיה טעות. רוב האנשים זה לא ככה. רוב האנשים זה יד רוחצת יד. כיתתיות, עדתיות, חברתיות, אינטרסנטיות, כן. אנחנו עוסקים כאן בפרושים. עוסקים כאן באנשי המעלה. אני חוזר ומדגיש כל הזמן. ואין להם שום חשבונס. אלא הפוך עד רבה. אנשים שהם המשפחה שלהם, יש להם עדיפות שלילית. הם לא יעזרו להם אף פעם. איפה שיש להם נגיעות, שום דבר. היה פעם מעשה, בן אדם פורסם, עשיר גדול, מופלג, מארצות הברית, שהוא היה מאוד מאוד מקורב לרב שך. מאוד מאוד מקורב. הוא הזרם לרב שך מיליוני דולרים. ואני יודע את הדברים. מה שהוא צריך. עכשיו, יום אחד בתוך המשפחה הנכדים של הרב שך, הם רצו לסדר לאחד מהנכדים איזה משרה שירם באיזה ישיבה. ירם באיזה ישיבה, זה לא הולך ככה. אז אם הרב שך, אם הסבא, ידבר עם הראש ישיבה הוא, אז הנכד יתקבל להיות רב. מה הרב שך ביקש? המנהיג של הדור, אבא שלי ישרוד. אבל הרב שך לא ביקש אף פעם מאף אחד בשביל המשפחה שלו. בשביל כולם, אנשים, נשים, בחורות, אולי קיר, ספרדים, אשכנזים, כל מי שבא לבקש, תדבר, תדבר, תעזור לי, הוא מסר נפשו. המשפחה, אף פעם. הם לא ראו אצלו שקל שחוק אחד. החתן שלו, לא שיבה וכולל, לא ראה אצלו שקל אחד אף פעם. לא ראה. אבל אם האיש הזה העשיר באמריקה יבקש ממנו, אז הוא ידבר. טוב, דיברו עם ההוא, אמרו, תראה, כשאתה הולך לסבא, תגיד לו שבשביל הנכד הזה הוא ידבר עם ראש שיבה הוא, סימנו לו מי, שייתן לו בישיבה שהוא מחפש, אנחנו יודעים שהוא מחפש רם, שיסדר לו, הוא טוב, הוא אברך טוב, הוא תלמיד חכם, הוא יודע למד, הכל, לא איזה איש שלא מתאים. ההוא בא, דיבר מאפשר, אמר לו בסוף, ראש שיבה, אני יש לי איזה בקשה אישית. ראש שיבה יכול לעזור לי, בשבילך? את חצי המלכות, מה אני? אתה אצלי? פעם שירפתי לזה בקשה שלך? ממש. אמר לו, טוב. אז אני מבקש מראש שיבה, פלויני. רובן בן שמעון, שם אחד, פלויני הזה, תדבר עם ראש ישיבה ההוא, שייתן לו תפקיד רם בישיבה. פתאום הוא נעצר, הוא התחיל להיות חיוור. חיוור? לא, מה? ההוא? ההוא זה נכד שלי. מה זה נגיע לך כל העסק? מה אתה קשור למשפחה שלי? אמר לו, זה הבקשה שלי. הוא נשאר חנוק, הוא הבטיח לו שמה שהוא יבקש הוא יעשה. ועכשיו פתאום הוא זרק עליו את התיק הזה. דבר, נכד שלי. הוא לא ידע מה לעשות. עכשיו חשב, אמר, אני מצטער מאוד. את הבקשה הזאת אני לא יכול למלות.
אני בשביל נכד שלי לא ביקשתי ולא אבקש אף פעם. ככה זה היה, ככה זה גדולי אמיתי. שום דבר. זה מה שהוא כותב כאן. שלא נשאף ליהנות מהם. כשאתה בא עם בן אדם, תקבל אותו ככה. בלי שום שיקולים אינטרסנטיים. אינטרסנטיים. הוא אמר, יעזור לי, הוא יזיק לי, וככה, תעזוב. ושלא נעלה כלל על ליבנו להשיג את מה ששייך להם. לבקש מהם דבר, ליהנות מהם, זה לא בא בחשבון בכלל. ולעומת זאת, תיתן. ושנעזור להם בכל משהו לטובתם בעולם הזה ובעולם הבא. כלומר, בין אם ברוחניות, בין אם בגשמיות. יש אנשים, הרבה, שמוכנים לעזור לשני ברוחניות. אבל לא בגשמיות. יש אנשים, להפך, מוכנים לעזור לשני בגשמיות, כסף, תרומות וכדומה. אבל תלמד איתי איזה שעה, מה פתאום? אין לי זמן, צריך ללמוד לבד. ללמוד לבד. ואני נתקלתי בהרבה דברים. באתי לבאדם אחד, אמרתי לו, תשמע, תעזור לפלוני ככה וככה, תלמד אותו, זה אולי הוא לקרב אותו, עזור בתשובה. הוא חשב, אמר, בא אלייך, כן, לא. תראה, זה צריך, אני צריך מדי הרבה זמן להקדיש לזה, אין לי זמן. לאברך, כדומה, מה? כתוב את זה בתנדה בליהו. עשיר ורש נפגשו, יצר כולם השם. אין עשיר אלא בתורה. אין רש אלא בתורה. הנפגשו עשיר ורש. והרש אומר לו, תלמד אותי קצת. אמרת לך, אני אין לי זמן. אני, מה אתה, צריך ללמד לך א' ב', צריך ללמד לך חומש, איזה משנה, לא, זה לא. חפש אחר. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שעשה אותך עשיר, עשה אותך רש, אני אקח לך את התורה. אבל אם הוא אומר לה, אני, בוא אני אשב איתך, נלמד אותך והכל, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני אתן לך בכסף כפליים. הזמן שהפסדת, אני אתן לך בכפל כפליים, אל תדאג. ואתם כולכם מכירים את הסיפור ברבי עקיבא, זה המקור של הקידוש, של כל הקדיש, שהוא פעם פגש. איזה נשמה אחת. שהיא בגיהנום עמוק עמוק, אין חד חץ שהיא לא עשתה. ושאל אותו רבי עקיבא את הנשמה הזאת. מתי יהיה תיקון שלך? הוא סיפר לו איזה ייסורים יש לו בגיהנום. אמר לו שהתיקון שלו יהיה עד שהבן שלו יגיד קדיש וברכו, אז יוציא אותו בגיהנום. שאל אותו איפה אתה גר? אמר לו מקום פלוני. הלך למקום פלוני, שאל, היה גר כאן בן אדם פלוני, רבי, אל תזכיר את השם הזה. ושמו עליו את כל מילות הגנאי שקיימות. רוצח, שודד, לא יודע, בקיצור. אמרו לו, אין על מה לדבר. אמר להם, רגע, הוא השאיר איזה ילד? אמרו, כן, זה איזה ילד רחוב מסתבק כאן חבל הזמן. יהיה כמו אבא שלו. הלך, חיפש אותו, שאל אותו, אתה יודע לקרוא? לא. בוא אני אלמד לך א' ב', רבקי וגדול התנאים. לימד אותו א' ב', לימד אותו לקרוא, לימד אותו להתפלל, עד שאמר קדיש בכנסת ואמר פרחו, ואז בא אליו הנשמה ואמר לו תודה רבה. ככה זה. תראה לכם עובדה שאני יודע, מקרי ראשון. עכשיו, היה אדמור אחד מאדמורי גור. היה גאון הגאונים, עילוי עצום. קראו רב פנחס מנחם אלתר. זה היה ראש הישיבה, ואחרי זה היה אדמור. ואני לא יודע מה הייתם פעם בגור. יש זמן שהרבי מקבל כל יום קהל. ובאים עשרות ומאות אנשים כל יום, לפעמים גם אלפים, עומדים בחוץ. ומחכים, ושם הכל זה זריז, זה מהיר. אם תעמדו פעם בליל שבת, שכל האלפים שבאים להתפלל אצל הרבי, זה בית מדרש שמכיל 10,000 איש, וזה לא מספסלים, כמעט כולם בעמידה רק, כל התפילה בעמידה. יש רק ספסל לכמה סקינים. ואתם תראו פעם איך אומרים שבת שלום בליל שבת, זה בריצה. לא בא לך מהירה. כולם רצים. הרי, מסתכל. הכל זריז. אז שנכנסים לרבה, זה לכמה שניות. כל אחד נכנס, ועוד לפני שנכנס הוא כבר יוצא. אביא את הפתק, השם, רוצה זה, ורואה הלאה.
אז יום אחד, מישהו נכנס לזה בחור ספרדי צעיר, לרבא, והוא לא יוצא. בחוץ היה הגבאי, המשמש, קראו לו חנינה. חנינה היה דמות ידועה, הוא היה משמש של ארבע אדמו"רים. ארבע אדמו"רים. והוא לא יוצא. דקה, שתי דקות, חמש דקות, והתור כאן מתארך, ומתארך, כל פעם הם עוד אנשים. טוב, בסוף הוא העיז פניו, הוא דפק, נכנס לרבה, הוא רואה את הרבה יושב עם ספר אורחות צדיקים, ויושב בבחור הזה ולומד איתו. לומד איתו. אז אמרו לו, מחילה, הרבה, בחוץ יש כמה מאות אנשים מחכים בתור. אז אי אפשר ככה. אז אמר לו, הרבה, תשמע. בא אליי בחור ואמר שיש לי ספקות באמונה. מה אתה חושב אני צריך לעשות? בשביל מה אני נהייתי רבה? בשביל לשבת לכל אנשי העסקים ולעץ להם לקנות את המטוס או לא לקנות, לקנות את המפעל או לא לקנות, זה משהו אנשים מכל העולם, שלא תחשבו. אנשי גור הם אנשי עסקים כבדים מאוד, ומכל העולם אף אחד לא ינגף את האף ולא ישים שקל בלי שהוא קיבל את ההסכמה של הרבה. אנשים באים עם מטוס פרטי ללוד, מגיעים לרבה, חוזרים למטוס, חוזרים, ככה זה. אף חסיד, אני לא מדבר על שידוך, אין מצב שבן אדם עושה שידוך. בלי שהרבא אמר את המילה. אפילו שום עסק. אמר לו, רבא. אמר, מה אתה חושב? שמה אני הייתי רבא? בשביל לעת לכל אנשי עסקים בעסקים, לא בשביל אני הייתי רבא. אני הייתי רבא בשביל הילד הזה. הנער הזה שיש לו ספקות באמונה, אני צריך לשבת, לחזק אותו באמונה. וככה הוא יושב איתו רבא שעה, הוא לא מכיר אותו לפני זה, הוא לא יכיר אותו אחרי זה, איזה ספרדי, בכלל לא חסיד, בכלל לא מכיר אותו, אבל צריך לתת לו, זה מה שהוא אומר כאן. משהו לטובתו בעולם הזה ובעולם הבא. זה הדרגה של הצדיקים הגדולים בכל הדורות. וכל המציאות שלהם זה כמו הקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא נותן זה בלי אינטרסים. אין לו שום אינטרסים. הטוב הוא מיטיב לרעים ויותר טובים. והיא תהילתך.